ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרת עשר שבועות. אחת מ-13 מידות מופיעה בפרשתנו, מענישה את הבנים על מעשה אבותיהם, וכך נאמר: כי אנוכי השם אלוהיכם, אל קנה, מפקד עוון אבות על בנים, על שילשים, על רבעים לפניי, ועושה חסד לאלפים, לאוהביי ולשומרי מצוותיי. מצד שני, במקומות שונים בתנ"ך, אנו מוצאים פסוקים המנוגדים למידה זו. כגון בספר דברים, לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות. איש בחטאו יומתו. או ביחזקאל, הנפש החטאת היא תמות. הפרשנים שהיו עדים לספירה כביכול במידה זו של מידה סודית, לפסוקים האחרים, ולחוסר הצדק לכאורה המשתמע למידה זו, ומתמצאת השאלה, אבות ובוסו ושיני בנים תקהנה, ניסו לתפסה בדרכים שונות. רש"י על המקור מפרש בעקבות הרום אונגלוס על המילה לשונאי, כי אבון האבות עובר לבנים, רק אם הבנים אינם שונאים גם כן הקדוש ברוך הוא. וכך מסביר גם האבן עזר. ואין במקום הזה מה שישאל השואל בחזקות אבון אב על בן. כי הנה מפורש הוא לשונאי, כי אם היה הבן מאוהביי, לא יפקוד עליו אבון העם. והטעם הוא שהשם לא יעריך אפו אם יהיו על ארבעה דורות שונאי ראשון כולם. הרמב״ם במורה נבוכים מסייג מידה זו רק למי שעובד על עבודה זרה וזה לשונה. וגם, כי אמרו פוקד עוון אבות הבנים, אמנם זה בחטא של עבודה זרה לבד ולא בחטא אחר. והראיה לזה אמרו בעשרת הדיברות על שילשים ועל רבעים לשונאי. ולא יקרא שונא אלא עובד עבודה זרה לבד, כמו שאמר כל תועבת השם אשר שונא. כלומר, לפי הרמב״ם, בנים חוטאים שאינם עובדי עבודה זרה לא נכללים בקטגוריה של פוקד עוון אבות על בנים. נשים לב כי בפרשתנו נאמר עוון אבות על בנים בלשון רבים. בעוד שבפסוקים הסופרים לכאורה מספר דברים ומיחזקאל, הלשון היא לשון יחיד, איש בחטאו, והנפש החוטא היא תמות. על פי הבחנה זו, ייתכן ואפשר להסביר את הסתירה. פוקד עוון אבות על בנים זו מידת הדין של ענישה קולקטיבית מהאבות לבנים, קרי, דור שחטא גורם לדורות הבאים לסבול מכך אם ימשיכו ויתפסו מנהגי אבותיהם. זאת מאחר שלמעשה הם הרעים יש תוצאות על כלל ישראל בדורות הבאים, שהתורה מציינת אותם בספר ויקרא, בגלגלות, אויבים, רעב וכדומה. וגם נשים לב שבאותם מקומות כללות המופיעות ומופיעות בלשון רבים. ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תדעל נפשכם וכולי, אף אני אעשה זאת לכם, והפסדתי עליכם לבעלה את השחרת ובסדה. אולם כאשר מדובר ביחיד, אין בן שנענה של חטא אביו, אלא איש בחטאו יומת, והנפש החוטאת היא תמות. ברוח זו, גם ניתן לתת משמעות חדשה לשיטתו הידוע של הרמב"ן, המתמקד במילים מעשה אבות, סימן לבנים. שיטת הרמב"ן מזהה את האבות עם הבנים בשני מובנים, מידותיהם ומעשיהם של האבות הן דוגמה לבנים, וכן מאורעות חייהם וגלגולם של האבות יקרו גם לעם ישראל לדורותיו. על פי מה שהצענו כאן, אם מעשה האבות הזה, הרי ראוי לבנים ללמוד מהם כמו הפירוש המקובל. אולם אם מעשה האבות בדורות מסוימים אינם רעים, אז זה הוא סימן, ולא סתם סימן, אלא סימן הכרה לדור הבנים שהשם פוקד אבות אבות. הערב אנחנו שמחים לארח את פרופסור יצחק אנגלרד. פרופסור אנגלרד שופט בית המשפט העליון בדימוס, פרופסור בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים, חבר האקדמיה למדעים וחתן פרס ישראל לחקר המשפטים לשנת תשנ"ז. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. כשנתכנסו חכמינו ביבנה, הם פתחו בכבוד אכסניה. אני רוצה לשבח את המוסד הזה שהנהיג פרשת שבוע. לדעתי, קודם כל אני אוהב מאוד לדרוש בפרשת שבוע, וזהו היצירה המופתית של עם ישראל, יצירה שלא נגמרה, נמשכת אלפי שנים, ואנחנו שרשרת, ממשיך חוליה נוספת בשרשרת. אני שמעתי לפני ימים אחדים, הייתה הרצאה באקדמיה, שמישהו דיבר על הדקונסטרוקציוניזם. הוא אמר ששבעים פנים לתורה זה חלק
דקונסטרוקציה של הטקסט. אני גורס ההפך. אני אומר שהמדרש בפרשת שבוע זה הקונסטרוקציה של עם ישראל. וכאשר אנחנו, זה המבנה, בניין הדעת, מבנה לתפארת. ואם יש 70 פנים לתורה, אנחנו איננו מחפשים, ואני לא אחפש הערב, אירועים היסטוריים, אלא לימוד לקח, תורת חיים, וכל זמן שמוציאים מן פרשת השבוע לקח לחיינו, הרי התורה חיה. כאשר אנחנו עוסקים בתורה כדבר כאילו נושא למחקר, הוא הופך להיות למת. ואני רוצה שהתורה תהיה תורת חיים, ושאנחנו נלמד, כפי שלמדו אבות אבותינו, דורי דורות, מוסר השכל מפרשת השבוע, 70 פנים לתורה. לכן שאלתי את השאלה על הפרשה הזאת, שאני אומר מתוך, מאז שאני ילד, אני שאלתי מה פתאום זכה יתרו, שכל שנה קוראים את עשרת הדיברות. לא רק פרשה אחת, אתה תחזה, כמו שחזל אומרים, שזה נקרא על שמו של יתרו, כל הפרשה נקראת על יתרו. מדוע משה רבנו לא זכה שקיבל בפועל את התורה, עלה לשמיים, הנהיג את עם ישראל באמונה, למה שלא יזכה לכך שהפרשה שהיא בבחינת שיא בתולדות עם ישראל, הר סיני, שתיקרא על שמו? ואם תשאלו כיצד יעשה הדבר, הרי אני ימתי בפרשת שבוע ואמרתי, אפשר היה פשוט מאוד מבחינה, הרי לוקחים את המילים הראשונות של הפרשה כדי לקרוא, וישמע יתרו, כדי שמיד אנחנו נראה. אפשר היה לצרף את המפתיר של הפרשה הקודמת לפרשה זו. אפשר אחרי עמלק, כתוב ויאמר השם אל משה, כתוב את זאת זיכרון בספר. היינו כמה פסוקים, היינו מתחילים את הפרשה הזאת, והיינו יכולים לקרוא את פרשת השבוע משה. וכן, מדוע זכה יתרו לדבר שאנחנו, את הפרשה הכי, הייתי אומר, הכי הכי מרגשת של עם ישראל, דווקא נקראת על שמו. אז תחילה, מי זה יתרו? אנחנו יודעים, כולם יודעים, היו לו הרבה שמות. הוא כמובן חותנו של משה רבנו. לשעבר כהן מדיין, אשר לפי המסורת התגייר, לאחר שניסה, כפי שחזל אומרים, את כל הדתות האחרות. זו המחילתא. זאת אומרת, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים, אומרת המחילתא ורש"י במקום, מלמד שהיה מכיר בכל עבודות אלילים שבעולם, שלא הניח עבודה אלילים שלא עבדה. הוא היה איש, הייתי אומר, פתוח. כל עבודות הזרות הוא עבד, עד שהגיע שיהדות זהו כנראה על פי דעתו שהוא שמע והתגייר. על ההתגיירות עצמה, גם רש"י מביא את זה יותר מאוחר, הוא בא והתגייר, ובסוף כתוב שהוא הלך חזרה למדיין כדי לגייר את משפחתו. חז"ל אומרים בסנהדרין, ויחד יתרו, ואנחנו נגיע אליו, שהוא העביר חדה על בשרו, דהיינו שהוא התגייר. לפי המסורת הוא התגייר לעם ישראל, אחר כך הקני, אנחנו יודעים, חבר הקני, אחר כך בנך תמך בעם ישראל. הוא היה איש אמביוולנטי. לא היה חד ממדי. כבר ראינו שהוא עבד את כל עבודות, כל עבודה זרה, הוא ניסה. אבל הוא היה איש אמביוולנטי, אנחנו כולנו יודעים, ויחד יתרו, שהוא שמע, אתם, יש לכם כאן הטקסט, תתענו, וזה, וישמע יתרו, ואחר כך כתוב, ויחד יתרו בפסוק ת' שיש לכם פה למטה, ויחד יתרו על כל הטובה אשר עשה השם לישראל וכו'. אומרים רש"י במקום וגם חז"ל, נעשה בשרו חידודין חידודין, זה הגמרא בסנהדרין צדיק ד', נעשה בשרו חידודין חידודין, מצר על עיבוד מצרים. זה כאב לו שהמצרים הלכו. היינו דאמרין, שאומרת הגמרא, יורד עשרה דרי לו תבזה ארמה בפה, גר
אפילו עד לדור העשירי, אל תבזה נוכרי לפניו, משום שהוא יצטער. יש לו אמביוולנטיות מסוימת. הוא לוקח איתו עוד את המסורת שלו. ובכן, הוא אמביוולנטי, אבל במושג נוסף אנחנו רואים. לפי מסורת נוספת, יתרו היה בין יועציו של פרעה מלך מצרים, כאשר הוא החליט את מה שהחליט על עם ישראל, להרוג את כל הזכרים. פחק את כל בן הילוד יור על השליחו. יחד עם בלעם, ויחד על פי המסורת עם איוב. הגמרא אומרת בסוטה י' שבלעם נתן את העצה להרוג את כל הצאצאים. לכן הוא נהרג. הוא נהרג במלחמה. איוב שתק. ולכן באו עליו ייסורים. יתרו, אומרת הגמרא, ברח. זה אמביוולנטיות. נכון שאולי באותן הנסיבות הוא התפטר, הלך, ברח. ולכן הוא זכה להיות במתן תורה. זאת אומרת, לפעמים בריחה אנחנו רואים, גם אם זה יש פה אמביוולנטיות מסוימת, כמו עם ויחד יתרו, עם הבריחה הזאת, אנחנו רואים את דמותו מתחילה לאט לאט במדרש לקבל בשר ודם. גם בהמשך עמדתו איננה לגמרי ברורה. אנחנו נתקלים שוב ביתרו, פרט בפרשה לפני קודמת שמשה הגיע למדיין, והפעם שהוא בא עם אשתו ובניו להר סיני, אלא אנחנו נפגשים איתו עוד פעם בספר במדבר, פרק י' כ"ט ל"ב. ויאמר משה לחובב בן רואל, בינתיים יש לו קצת שם שונה, כבר שינה את שמו, וחז"ל אומרים, פרשים אומרים, אחריו הוא התגייר, הוא קיבל שם חדש. אז יתר, יתרו, וחובב בן רואל המדייני, חתן משה, ויאמר משה אליו, אומר לו, אנחנו, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר השם, אותו אתן לכם, לך איתנו, והטבנו לך, היטבנו לך, כי השם דיבר טוב על ישראל. ויאמר אליו, לא אלך. לא רצה ללכת עם עם ישראל, כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך. הוא עדיין, אמרתי, אמביוולנטיות. הרי פה אנחנו בוודאי מדברים כבר אחרי הגיור. הוא עדיין, אל ארצי ואל מולדתי אלך. זה עדיין לא כאן. ויאמר, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותנו במדבר, והיית לנו לעיניים, אומר משה רבנו בספר במדבר, והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר יטב השם עמנו, וטבנו לך. ההמשך ביסוד, אנחנו לא יודעים אם הוא נסע או לא נסע. לא יודעים. האם הוא נשאר עם עם ישראל, או שמה הוא חזר למשפחתו. יש בין החזל שאומרים, למה הוא לא רצה לבוא עם עם ישראל? הוא אמר, ממילא אין לי נחלה, אני גר. לא מגיע לנחלה בארץ ישראל, לא יהיו לו נכסים. יש האומרים שהיו לו חובות אצלו במדיין, הוא קיבל פקדונות. הוא לא רצה ללכת עכשיו באמת שלא יגידו לו שהוא לא אדם ישר. זה הייתי אומר לי, פירוש לשפחו. יש פירוש שאומרים לו, לא, הוא רצה נכסים, הוא רצה להיות, הוא היה עשיר במדיין, ומה אני אלך לארץ ישראל להיות, אני לא יהיה לי נחלה, אני אהיה מסכן, לא רוצה ללכת למסכן. יותר מאוחר, חז"ל אומרים שהוא חזר כדי לגייר את משפחתו מקבל. כיצד הוא מתואר בפרשתנו? הבה נסתכל, ובכן דמות מגובשת, מורכבת, כמו בן אדם, אין לו רק טוב ואין לו רק רע. המדרש מאיר מכאן ולכאן את דמותו האמביוולנטית של האדם הזה שנקרא יתרו, שהיה חכם. בהחלט היה חכם. איך הוא מתואר בפרשתנו? בואי נסתכל כעת בטקסט. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים. למשה ולישראל עמו כי הוציא השם את ישראל ממצרים. הוא שמע. המילה שמע, אני תמיד אומר, המילה שומע, הכוונה איננה שהוא שמע באופן פיזיולוגי באוזניי. המושג וישמע זה הכוונה, הוא הבין. יתרו הבין משהו. ואנחנו נראה שעם ישראל לא כל כך הבין. הוא הבין. איך אנחנו יודעים שהמשמעות הוא, שהוא גם כן מבין? משום ש...
בספר מלאכים נאמר, דבר נא אל עבדיך ארמית, כי שומעים אנחנו. זאת אומרת, שומעים, מה זה שומעים אנחנו ארמית? מבינים ארמית. זאת אומרת, המשמעות של המילה היא והישמע, וגם אנחנו אומרים, מתוך לאו אתה שומע הן, אתה מבין, אתה מבין, מלאו אתה מבין הן. אני גם אומר יותר מזה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה לא שאתה שומע, אתה מבין את הדבר. זה הרבה, אתה צריך להבין את הדבר, את מה, את כן, את השם אחד. לא התקשבת, אז נשמיע עצמה, אין לתת משהו. ובכן, יתרו הבין משהו. הוא הבין שיציאת מצרים, הוציא השם את ישראל ממצרים, זה דבר מיוחד. זה לא קורה בדרך הטבע. ולכן הוא הראשון שאמר בהמשך, תראו, בפסוק י' ויאמר יתרו ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים. הוא הבין דבר מתוך, דבר עמוק מאוד, שלו עם ישראל היה נשאר במצרים, זה היה רע מאוד. הוא הבין את הגדולה של יציאת מצרים. עם ישראל לא היו כל כך מודעים לזה. אנחנו רואים, כל זמן רצו לחזור, כמה טוב היה להם במצרים. ברגע שנתקלו באיזשהו קושי, רוצים לשוב לארץ מצרים. יתרו הבין לעומק את המשמעות הנצחית של יציאת מצרים. והוא הראשון, אומרת הגמרא, שאמר ברוך השם. ולא רק שהוא אמר הראשון, אלא חז"ל ראו בכך גם אצל משה. תני הגמרא אומרת בסנהדרין, תני משום רפא פייס, גנאי הוא למשה ושישים ריבו שלא אמרו ברוך השם עד שבא יתרה ואמר ברוך השם. לא בשירה אמרו ברוך השם, כך אומרים המפרשים, אלא יתרו הגוי הזה שעכשיו מתגייר, הוא הבין שצריך לברך את השם על המעשה הגדול הזה. זה וישמע איתו, את זה הוא הבין. היינו, זה אלה דברים שלטובתו. תרומתו הבולטת וההסבר המסורתי לפרשה מיוחדת של התתך זה, לזכות יתרו, אמרתי, זה כל הרעיון שיש לו בהמשך, אתם תראו את זה, כאשר הוא ראה את משה שופט את העם, ויערכות בפסוק י' וי' ג' ויהי ממוחרת וישב משה לשפוט את העם וימות העם על משה מן הבוקר עד הלילה. כולם שואלים, מה היו כל כך הרבה משפטים, ריבונו של עולם? מהבוקר עד הלילה, מה יש? עוד לא הגיעו לארץ ישראל, כבר רבים. אז אני יכול להגיד לך, אנחנו אחד המדינות, אני כשופט אומר, יש להם מעל מיליון משפטים בשנה. אבל מה אלה מאז? אז יש כל מיני פירושים ופרשניות. אחד הפירושים הוא שהם רבו על השלל של המצרים. אחד, אז משה רבנו ישב, מי הבוקר עד עליי? אנחנו נראה שיש פה עומק בדברים. זה לא סתם. כן, הוא עמד. אז יש גם שאומרים שחותן משה אמר, אתה יושב לבדך וכל העם ניצב עליך. לא יפה שאתה יושב וכולם עומדים. מישהו בא אליו כאילו בטענות, מה זה אתה יושב וכל העם עומד עליך? ויאמר משה לחותנו כי יבוא אליי העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו והודעתי את חוקי אלוהים את תורותיו. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר לא תוכל לעשות לבדיך. אתה אשמע בקולי והוא נותן לו יעצך ויהי אלוהים עמך. מה הוא מייעץ לו? הוא מייעץ לו למנות שופטים, שרי אלפים, שרי מאות, הוא אומר בסוף, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, והכל יבוא על מקומו בשלום. אחר כך כתוב, וישמע משה לכל חותנו, ויעש כל אשר אמר. ובכן, המסורת הרגילה אומרת מה זכותו של יתרו, למה הוא זכר א' שנקראת פרשה בתורה, משום שהוא נתן עצה למשה רבנו, לעם ישראל, להקים מערכת שיפוטית משפטית ראויה.
הוא ראה את הנוח של משה, אמר, זה לא טוב, אתה תיבול, וזה זה הרעיון, זה הדבר הגדול. אני אמרתי, כשאני קראתי את זה, את המסורת הידועה הזאת, אני אמרתי, נו, אמרתי, זה דבר כל כך גדול? על זה הוא זוכף? מה בסך הכל הוא עשה? הוא אמר, ראה את משה רבן, הוא אומר, אתה נבול תיבול, אתה לא תוכל לעמוד במשימה הזאת. לולי היה שומע, הוא לא באמת היה מרגיש בעצמו שלא יכול לעמוד בזה. יום, יומיים, כן, מוכרח, הוא עזר. אז מה כל כך גדול? הוא לא היה מגיע לאותה מסקנה מעצמו? מה כל כך חשוב בהצעה הזאת? שצריך לעשות חלוקת עבודה, ואי אפשר לעשות הכל לבד. ויש פה דבר מאוד מופלא. לו זה היה כל כך חשוב, יש לנו בעיה גדולה מאוד ממקום אחר. בספר דברים, א' ת', כאשר משה רבנו במשנה תורה מספר את האירוע הזה של מינוי שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ועשי עשרות, לא מזכיר את יתרו. אני מצטט, ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם, וכו', ואקח את ראשי שפטיכם אנשים חכמים וידועים, נבונים לא מצא, אנחנו כבר יודעים, יש בזה אמת, ואתן אותם ראשים עליכם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות ושוטרים, לא מזכיר את יתרו. זהו, כן? פה אנחנו אומרים, זה הדבר הגדול שיתרו עשה, נתן לו עצות. משה רבן מספר, אומר, אני קבעתי יחד איתכם שצריך למנות שופטים. איפה יתרו? מה קרה לו את משה רבן? הוא שכח את זה? למה הוא לא מזכיר את יתרו? אני לא שאלתי את השאלה לבד. הרבה מפרשים שואלים את השאלה הזאת. מה קרה? מה קרה למשה? איפה העצה של יתרו? ומה שיותר חשוב הוא שמשה רבן אומר, אני יחד איתכם קבענו את זה. היינו כאילו הוא בעצמו הגה את הרעיון. השאלה הזאת נשאלת על ידי מפרשים רבים. וניתנו תשובות מרתקות. הרמב"ן, מי שעוסק בזה, מי שכתב על זה תשובה יפה מאוד, שמביא את כל המקורות, אני רוצה להגיד את זה בשמו, להביא גאולה לעולם, זהו הציץ אליעזר רב ולדנברג. רב ולדנברג בתשובה בחלק כ"א סימן ס"ה כותב תשובה מפורטת שעוסקת במינוי השופטים. והוא שואל שם, הרב ולדנברג, כן, הוא כתב שאלות תשובות ציץ אליעזר, יש היום כבר... בבקשה? אמרתי, זה בציץ אליעזר חלק כ"א סימן ס"ח. יש כבר 21 חלקים. מפעל חיים אדיר. איש מדהים. הרב ולדנברג, הוא עוסק בכל השאלות המודרניות. פה הוא נכנס לשאלה אחרת של זה. אלה שתמו הדבר ששם במשנה תורה לא נזכר בכלל, שכל זה בא כתוצאה מהצעת יתרו שבתחילה, וכפי הנראה היה קשה על כך לרבנו בחיי, על התורה, בפרשת דברים שם, ולכן מפרש הכוונה ואומר עליכם בעת ההיא לאמור שכתוב בדברים שם, רצה לומר על ידי יתרו. אחד אומר, הוא בעצם רומז על יתרו. ומצינו שכבר עמד על זה הרמב"ן בפרשת דברים, וכותב זה הלשון. ולא הזכיר משה עצתו בכאן, ולא אמר דבר בשם יתרו, אשר אמר, ונראה בעיניי שלא רצה להזכירו במעמד כל ישראל, לענותו, או שלא יהיה לכבוד לו שיזכיר לדור הזה, הדור החדש, שכבר עומד להיכנס, כי אישה כושית לקח.
משה רבנו היה לו איזה מין, איך אומר, אומר הרמב״ן, היה באופן פסיכולוגי, הרי כאישה כושית לקח, אתם יודעים, כתוב פעמיים, תשאלו, כושית, כאישה כושית לקח. על זה יש בדיחה, אין לי זמן לספר אותה, אחרת אתם לספר אותה. אני אפילו ציטטתי פעם את הדבר הזה באחד מהספרים שלי, למה כתוב פעמיים את אישה כושית לקח, בטרויאנוף אתם יכולים לראות משהו דומה. טוב. שאני אספר אותה? טוב, אז אני אספר אותה. הריבונו של עולם, כשנתן למשה רבנו לכתוב, משה, אישה כושית לקח, אמר, החשש, הריבונו של עולם, כשהמפרשים יקראו כי אישה כושית לקח, יגידו, זה לא אישה כושית. לא יכול להיות שמשה רבנו, זה אישה יפה. כושית היא יפה, היא לא כושית. אז הוא חשש, אם יהיה כתוב כושית, יגידו, יגידו לא כושית, אלא יפה. לכן הוא הוסיף, כי אישה כושית לקח, אל תפרשו את זה יפה, כי באמת אישה כושית לקח. מה עשו היהודים? אמרו, כתוב פעמיים כי אישה כושית, למה כתוב פעמיים? סימן שזה לא כושית, אלא אישה יפה. אז הוא אומר, לך להתעסק עם המפרשים היהודים. כעת, ויתכן שהטעם, אומר הרמב״ן, מפני שנמלח בשכינה ועל פי הגבורה נעשה עניין. דהיינו, בסופו של דבר זה לא עצתו של יתרו, אלא ריבונו של עולם הסכים עם הדבר. הרב שלום אבינר אומר בראשו שהמקור הוא לא חשוב כל כך. גם אם זה בא מיתרו, זה נעשה חלק אינטגרלי של תורת משה, ולכן לא היה צורך להזכיר את זה. אבל, אור החיים, ששואל את השאלה, הוא מוסיף טעם מאוד מאוד מעניין. אנחנו רגע נשכח כעת למה משה רבנו לא הזכיר את זה, יש לנו עוד שני טעמים. אני רוצה פה להביא מאור החיים במקום דבר, רעיון נפלא, כללי, ואחר כך נחזור לשאלה למה משה רבנו לנה לא הזכיר את העניין הזה. אם אתם קצת סבלנות, נעשה איזושהי סטייה קטנה. אומר הרב ולדנברג, ראיתי וזה טעם נפלא באור החיים על התורה. וזה באמת במקום, יש אור החיים ארוך, זה קטע מתוך אור החיים. אור החיים, אבן עטר, יודעים שנקבר בהר הזית. ונראה כי טעם הדבר הוא, הציטוט מתוך אור החיים. לראות השם את בני ישראל, הדור ההוא, בכל דור ודור, כי יש באומות גדולים בהבנה ובהשכלה. יש גויים שהם פיקחים וחכמים. וצאו למד מהשכלת יתרו בעצמו, באופן סדר בני אדם אשר בחר, כי יש באומות מכירים דברים המושרים, והכוונה בזה כי לא באה הבחירה בישראל, שימו לב, לא באה הבחירה בישראל לצד שיש בהם השכלה והכרה יותר מכל האומות, וזה לך האות השכלת יתרו, הלמטה, כי לא מרוב חוכמת ישראל והשכלתם בחר השם בהם, אלא לחסד עליון ולאהבת האבות, וממשיך האור החיים, ויותר ירב לכך טעם זה למדם יתרו קודם מתן תורה בה. מה אומר האור החיים? התורה זכה יתרו כדי שאנחנו נזכור, שלא אנחנו החכמים הבלעדיים בעולם, יש גם חכמים באומות העולם, ואתה לא נבחרת בגלל השכל שיש בעם ישראל, אתה נבחרת משום שהשם רצה לבחור בזכות האבות, בזכות אהבתו וחסדו לעם ישראל. ולכן זכה יתרו שרעיון מרכזי נזכר עצמו. כך אומר אור החיים. רעיון... בבקשה? הוא לא ענה על השאלה, מה שהייתה כאלה? אמרתי לי סבלנות, אני מיד מגיע. אני אמרתי שאני סוטה לשנייה כדי... האם לא היה ראוי שנזכיר את אור החיים, אדוני? זכותו יגן עלינו.
אדם אדיר. אני קורא אותו כל פעם בהתרגשות. ובכן, נחזור לשאלה למה משה רבנו לא הזכיר את יתרו. יש לנו שני פירושים שכנראה אחד לקח מן השני. וזה עקדת יצחק, יצחק הרמה, ואברבנאל, יש הטוענים שהיחס ביניהם הוא שהוא בעייתי מאוד, כנראה שאברבנאל לקח הרבה מאוד רעיונות מעקדת יצחק. יש מיקוח מי לקח ממי, הם היו חיים בזמן מאוד בדומה בירוש ספרד, וזה, אבל שניהם מביאים את אותו דבר, ופה יש אולי בעיה נוספת מי לקח ממי. חוקרים חושבים שקדם עקדת יצחק. אני אקרא מתוך עקדת יצחק. רעיון עמוק רבותה. רעיון אפילו, הייתי אומר, מרגש בעמקותו. אמנם סיבת עמידת העם על משה רבנו מבוקר עד ערב, וצורך העצה היא של יתרו היה להיות זה קודם מתן תורה. יש מחלוקת בש"ס האם יתרו בא לפני מתן תורה. כרגע אנחנו, חלק מהמפרשים חושבים, מחז"ל אומרים שבא קודם מתן תורה, אחר מתן תורה, הרבה חושבים שבא קודם מתן תורה. ואני נקבל כעת, אני לא אכריע בשאלה הזאת, נקבל כעת את הרעיון, כפי שעקדת יצחק חושב, שהוא בא קודם מתן תורה. שעדיין לא נתן להם סדר המשפטים אשר ישפטו בהם. הרי אם הוא בא לפני מתן תורה, עוד לא הייתה תורה. אמנם שם שם לו חוק ומשפט, זה היה, כמו שאומרים, המלבין, גם כן עוסק בשאלה הזאת, זה היה מינימום שבמינימום. לעזור או להציל השוק מיושקו. זה היה מה שהוא נתן שם. הדינים המינימום, אבל התורה עוד לא ניתנה. לזה הוכרח משה רבנו בתחילת עניינו לשפוט את האדם, את העם בכל עסקיהם ובכל מסעם וסיבותם, כפי אומר דעתו ושיקול סברתו כמנהג צד המלכים ושופטי העם. עוד לא היה תורה, עוד לא היה חוק. היות ועוד לא היה מערכת משפטית, השופט היה צריך להחליט על פי שיקול דעתו, לפני מתן תורה. וזו הייתה סיבת כל הקושי, וכל הכבדות הנמצא בעניין ההוא. וזה כי להיותו שופט משיקול הדעת ומסברה, הנה לא היה יכול למנות דיינים ושופטים תחתיו, כי לא יסמוך עליהם. אם יכוונו אל היושר כמו, אל עומק הדין, או אם יתו משפט לדעת הסיבה מן הסיבות, יהיו שרירותים. או שמה לא יקבלו עליהם הכיתות, כי ירצו ללכת את בית הדין יפה, ובזה היה, לו היו הולכים לאחרים, לא היו סומכים עליהם. ובזה היה נוטל על כל הכורך, התורך ההוא. והנה נוסף עליו, כבדו אחר מזה הצעד, והוא כי כאשר ישפוט השופט מדעת עצמו, אחד מהכיתות תחשוב שמרצונו הוא מחייב ומזכה, ולא מדרך החיוב. זאת אומרת, משה רבנו, לא סתם דן יחיד אותה תקופה, משום שעוד לא היה מערכת משפטית. וזה רבותיי, זה לא סתם שעקדת יצחק מביא את הרעיון הזה. עקדת יצחק היה אריסטוטלי, אולי עוד מחכמים שלמדו פילוסופיה. אנחנו מדבר הרבה על החוקר הגדול, מדבר הרבה על אריסטו. פה יש לנו עוד מחשבה של אפלטון. אפלטון חשב בכלל שלא צריך חוקים. הוא אומר, בשביל מה אנחנו צריכים חוקים? נמנה שופט מושלם, המלך הפילוסוף הגדול, למה לכבול אותו? למה לכבול אותו בהוראות מוקדמות כאשר כל נסיבה היא מיוחדת?
והוא מביא דוגמה, אפלטון. הוא אומר, נניח רופא, הוא אומר, נוסע, עומד לנסוע ויש חולה, הוא נותן הוראות מה לעשות עם החולה. ואם מצב החולה משתנה בינתיים, אני צריך ללכת לפי מה שהרופא השאיר פה ונסע לחוץ לארץ לעשות חופש? לחצי שנה? מי יעשה את זה, אומר אפלטון. הרופא הרי יעשה את מה שצריך לעשות, מה שהחולה כרגע צריך. אז למה צריך חוקים? זו הייתה משנתו הראשונה. פה אנחנו שומעים הד. לא שזה רצוי. אנחנו שומעים הד מן הבעיה. שאפשר, אפשר, אם אין לך חוקים, אין לך חוקים. אפלטון חשב שטוב שאין חוקים, בהתחלה, משנתו הראשונה. אחר כך הוא שינה את דעתו, הוא ראה מי הם השופטים, אז הוא כבר אמר יותר טוב שיהיו חוקים מאשר שופטים כאלה שמושחתים, כמו שהוא ראה אותם בסירקוז ובמקומות שהוא היה לאחר מכן, והוא אכל שם קש. רצו להרוג אותו, שלחו אותו לגולה, לא הצליח בכלל. לכן במשנתו השנייה, בלית ברירה, הוא אמר, הוא כתב ספר החוקי. פה אנחנו שומעים הד, שמשה רבנו נאלץ לשבת לבדו, משני טעמים אומר עקדת יצחק. אחד, שלא היו מערכת משפטית ולכן היה צריך אדם הכי מושלם, שלא יהיה מושפע מהצדדים, מזה או מאחר, ויוכל לשפוט באופן אובייקטיבי לחלוטין על פי נסיבות עניין, רק החוכמה האלוהית יכולה להביא את זה. ולא יכול היה לסמוך על שופטים אחרים למנות צרי מאות, צרי חמישים, מי יודע מה הם יחליטו, אם כל אחד יהיה, פעם קראו לזה הסוציולוג הגדול, מקס ובר, קרא לזה קאדי, שיפוט של קאדי, הוא ראה בזה, עושה לפי שרירות דעתו. הוא קאדי, זה לא בדיוק נכון, אבל הוא יצר את המושג. זה יש סכנה גדולה מאוד אם אתה בלי חוק נותן לאחד לשיקול דעתו. והוא ראה, כדעת יצחק, ראה דבר עמוק יותר, שהבעלי הדין המפסידים לא יקבלו את זה. אם יש חוק, אתה יכול לומר, חוק אומר את זה, אובייקטיבי. אם אני מחליט בעצמי בלי חוק, הוא יגיד, למה אתה החלטת ככה? למה לא החלטת בטובתי? ויריב ומדון בפן, לא יצאו מבית המשפט ויקבלו את הדין. לכן משה רבנו נאלץ היה לשפוט בעצמו. עכשיו הוא אומר, נוסף לזה הוא אומר, זו עבודה נוראה. אין לך משפט, אתה צריך לשמוע את הצדדים לאורך העניין, ואתה צריך לחשוב בסברה על פי העיון בכל הנסיבות. לוקח זמן, לכן הוא יצא מהבוקר עד הערב. לא היה לו מערכת משפטית, היה גומר, תוך שעה, תוך חמש דקות היה גומר את המקרה, הוא אומר, החוק אומר כך, פה הוא צריך לפתח בעצמו את המערכת. לכן אומר, לא יכול היה למסור את זה לשופטים. יתרו, אומרים, אומר המפרש הזה, כדעת יצחק. יתרו ראה את המצב הזה, הוא חשב, זה מה שהיהודים עומדים לעשות, זה בלתי אפשרי. הוא יתמוטט בסוף. לא יקבלו ריב ומדון. לכן הוא אמר לו, תעשה חוקים. משה רבנו, ופה אומרים המפרשים האחרים, המלבים שגם מדבר על דבר, ובעיקר באברבנאל, משה רבנו לא יכול היה להגיד ליתרו, אנחנו עומדים לקבל חוקים. הוא לא רצה להגיד את זה. ולכן, בעצם, זה לא עצתו של יתרו, כאשר משה רבנו בספר הדברים מינה שופטים, לא בגלל שיתרו נתן לו את העצה, אלא משום שבינתיים היה מתן תורה, בינתיים לימד הועיל ובאר משה רבנו את התורה לאנשים, ויכול היה עכשיו למנות שופטים שיצקו על פי דין תורה. לכן בספר דברים, משה רבנו, על פי הפירוש הזה, לא הסמיך על זה, על הצעתו של יתרו, כי זה מה היה התוכנית המקורית האלוהית, שאם מתן תורה, ימנו שופטים מערכת משפטית, משום שכעת ניתן להסמיך דיינים ושופטים שלא יפסקו על פי סברה בלבד, אלא כל אחד יוכל לומר, זה כתוב בתורה, זה חוקי התורה, ולכן אני עושה את זה. אברבנאל אומר דבר דומה מאוד.
והוא אומר, אין טעם אני אחזור עליו, הוא מוסיף עוד משה רבנו כדי לכבד את חותנו ובאותו סוד השם ליראיו, לא הגיד לו עניין התורה שיהיו עתדים לקבל ולא התווכח עמו על מנהגו בשופטים עם טוב ועם רע, אבל שמע דבריו והפשיב לו כן יעשה. זאת אומרת, על פי אברבנאל שכתוב פה וישמע משה מה שמע יתרו, זה היה לכבוד חותנו, אבל הוא בעצם ידע בדיוק שכך צריך לנהוג גם ללא עצתו יתרו. עניתי אדוני על השאלה. בבקשה? כן, הוא קיבל את... הוא עשה בסופו של דבר, אבל לא היה על פי עצתו של זה, כפי שנובע... אין דבר, זכות טוב, יפה. כעת, אחרי שאני רואה בזה באמת רעיונות, רעיון מאוד מאוד יפה, עמוק, שנותן לנו הסבר מסוים למה משה רבנו באמת עשה. הרי השאלה היא ככה, אחרים שואלים מה משה רבנו לא ידע, מה שיתרו יודע. אם כן, חוזרת הדרה ביה לדוכתא. אם ככה מצב, אם ככה מצב שמשה רבנו הגיע למסקנה, וזה בעצם הייתה תוכניתו, ולכן בספר דברים אין מזכירים את יתרו, זו עובדה, זו עובדה. אז למה זכה יתרו בפרשת יתרו? ואז עכשיו יש לכם הרבה חומר, עכשיו בעצם אנחנו נגיע לעניין. הגמרא, יש לכם פה גמרא, אני מבקש לקחת עכשיו את התלמוד בבלי, מסכת בבא מציעא דף למד עמוד ב', תיקחו זה בעמוד הראשון, השורות האחרונות למטה, תני רב יוסף. שימו לב שהגמרא פה מצטטת מתוך תוך פסוק כ', והזהרת אתם את החוקים ואת התורות והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשון. פסוק כ', מה אומרת הגמרא? אמר דתני רב יוסף, יש לכם? למטה. והודעת להם, זה בית חייהם. מה זה בית חייהם? אומר רש"י במקום, ללמוד להם, דהיינו לילדים, אומנות, אומנות, להתפרנס בו, וחוקים ותורות כתיב ובראש נקרא. רש"י אומר, והודעת להם כבר לא יכול להיות על החוקים ועל התורות, כי כתוב בהתחלה והזהרת אותם על החוקים ועל התורות. דהיינו, יתרו נתן עצות אחרות לחלוטין. בתוך הדברים שלו לא מתייחסים בכלל לעניין מינוי השופטים. ויש פה דברים אחרים שיתרו הנחיל לעם ישראל. האחד שצריך ללמד ילדים מקצוע, כדי שיתפרנסו. כבר שואלים, יש לנו מקבילה על אותה גמרא בבבא קמא קצת יותר, ששם רש"י אומר, בית חייהם זו תורה. ואז המפרשים אומרים, שואלים, את השאלה הזאת כמובן שואלים, למה רש"י פה אומר הפרנסה, אומנות, ושם אומר תורה, אומרים זה אותו דבר, אומרים המפרשים, משום שאם אין לך פרנסה, אין לך מקצוע, אין לך תן קיום לתורה.
לכן הדברים קשורים. הלאה, את הדרך, מודעת עליהם את הדרך, את הדרך אומרת הגמרא זה גמילות חסדים. אשר ילכו זה ביקור חולים. למה זה ביקור חולים? משום שצריך ללכת לבקר חולים. ללכת חולים. המצווה היא ללכת. בא, אומרת הגמרא, זו קבורה. המפרשים עומדים למה בא זה קבורה, משום שזה לצערנו באדמה. כבר שם. זה קבורה, זה מצווה. ואת המעשה, אומר יתרו, זה הדין. אשר יעשון, זו לפנים אישורת הדין. בואו נלך קצת הלאה. אשר יעשון, אומרת הגמרא קצת בהמשך, אשר יעשון, זו לפנים אישורת הדין, שורה שלישית לפני הסוף, בסוף, אשר יעשון, זו לפנים אישורת הדין, דאמר רבי יוחנן. לא חרבה ירושלים, אלא על שדנו בה דין תורה. שואלת הגמרא אל דיינה דמגיסטה, מה אתה רוצה לדון, לפי איזה מגיה? לדיינו, אלא המה, אומרת הגמרא, שהעמידו דיניהם על דין תורה, ולא עבדו לפני משורת הדין. אנשים לא נהגו לפני משורת הדין. נמצאנו למדין, פה אני רואה את העיקר, שתרומתו הגדולה של יתרו ללמד את עם ישראל שלא די בשורת הדין. הוא אמר להם, רבותיי, אתם מקבלים עכשיו את התורה, תורה שבכתב, תורה שבעל-פה. תדעו לכם, זה לא מספיק. לא חרבה ירושלים. אין קיום לעם ישראל. יש חורבן אם אתם רק תנהגו על פי הדין. אני אומר לכם, חייבים לנהוג לפנים משורת הדין. מה זה לפנים משורת הדין? אני הבאתי הרבה מקורות כעת שאני מצרף לרמב״ם. אני עשיתי את זאת בכוונה שהטקסט של הרמב״ם יהיה לכם כל מקום שהרמב״ם מדבר על הדין, במורה נבוכים, ומדבר על לפנים משורת הדין. למה אני עשיתי את זה במיוחד? כל כך אני אוהב מאוד את הרמב״ם, כמו שאני אוהב את אור החיים, כמו שאני אוהב את האחרים, אבל זה 800 שנה לפטירתו, בחודש זה, בחודש הבא, סליחה, בחודש טבת, 800 שנה, הרמב״ם נפטר, וכדאי להזכיר אחד מגדולי המנהיגים, פילוסופים, אנשי המדע, רופא, זו זכות להזכיר אותו בתאריך, זה כמו שזכות להזכיר אותו תמיד. ולכן הבאתי הרבה קטעים, אני קצת, בזמן שנשאר לי, אני אעמוד על כמה רעיונות איך הרמב״ם תפס את היחס בין המעשה זה הדין, אשר יעשון זה לפני משורת הדין. אני כבר אומר לכם, מדוע יתרו הבין שלפני משורת הדין זה כל כך חשוב? יש לי, קודם כל, הוא בעצמו נהג בחסד. חז"ל אומרים שהוא קיבל את משה רבנו, שהיה בסך הכל היה פליט מצרי, חשבו שהוא מצרי, הרי הבת שלו אמרה, איש מצרי, קיבל אותו, שאל אותו למה לא הבאת אותו הביתה. הוא עשה חסד. נכון שהחסד היה תמורת איזושהי טובה שמשה רבנו כבר עשה, אבל היה לו נטייה לחסד. אבל אני אומר דבר יותר, יתרו התגייר, הגיור זה לפני משורת הדין. למה? משום שאומות העולם אינם חייבים להיות יהודים. מספיק שהם ישמרו את שבע מצוות בני נוח כדי להגיע לעולם, לרשת עולם הבא. ואם הם שומרים על שבע מצוות בני נוח, כמו שהרמב״ם קובע, דינם כמו
כחסיד אומות העולם, דינו כמו יהודי שומר תורה ומצוות. הוא ילך בגן עדן, הוא ילך יחד עם הצדיקים. חסיד אומות העולם. אז אין לו שום חובה לקבל תרי"ג מצוות. מספיק שיקבל שבע מצוות בני נוח. הוא רצה, דהיינו, כאשר בא לא יהודי להתגייר, אומרים לו, למה לך להתגייר? כל זמן שאתה לא יהודי, אתה לא חייב לשמור שבת. כשאתה יהודי, אתה חייב לשמור. למה לך? אתה לא צריך. דהיינו, יתרו נהג לפני משורת הדין. לפי שורת הדין יכולה להישאר גוי חסיד אומות העולם. הוא קיבל על עצמו יותר מאשר הדין חייב אותו. לכן הייתה לו הבנה לפני משורת הדין. זה חדר לו עמוק. לכן הוא הבין ואומר לעם ישראל, תדעו לכם, הרי אני הדוגמה לפני משורת הדין. אני דוגמה חיה. ואני אגיד לכם יותר מזה. לא שאלתם אף פעם למה בשבועות חג מתן תורה אנחנו קוראים את ספר רות. לא רק שרות ויתרו יש להם אותיות דומות, אלא גם רות היא גיורת. וגם רות נהגה לפני משורת הדין, עם חמותה, עם כולם. למה קוראים אותה? אני אומר ככה. בזמן תורה שבכתב זה יתרו, מתן תורה. רות מסמלת את תורה שבעל פה, משום שלולי תורה שבעל פה, רות לא יכלה להיכנס לעם ישראל בכלל, כי כתוב, מואבי, אדומי ומואבי. באו חזל ואמרו, מואבי ולא מואבי, בזכות זו יכלה להתגייר. אז היא בעצם מסמלת את תורה שבעל פה. יתרו מסמל את תורה שבכתב. שניהם גרים. שניהם מוזכרים במתן תורה, אחד מוזכר במתן תורה בעשרת הדיברות, והיא מוזכרת במגילת רות על שאינו אלו אומרים, חז"ל שואלים, מה יש בזכות בספר זה לא תומה ולא טהרה ולא כלום, מילות חז"ל, לפני משורת. שתי דמויות לא יהודיות מסמלות לנו את החשיבות של גמילות חסדים ולשל לדהוג לפני משורת הדין. הרי היא נהגה לזה. האחות שלה ילכה חזרה, יכלה לחזור הביתה. היא לא, היא הלכה עם חמותה. שאמרה מרה, אלוהים המר איתי, הייתה מסכנה. והיא רצתה לשלוח אותה הביתה, אמרה, מזכיר לך, אין לי ילדים, אתה מה, מה את עשיתי? נהגה לפני משורת הדין, כפי שיתרו נהג לפני משורת. עכשיו, כמה דקות האחרונות נראה את הגדולה של יתרו נהג. קודם כל, כבר המרשה על המקום בבבא מציע אומר אשר יעשון הוא עניין נוסף נאמר לשני בעלי דינים. תקשיבו טוב מאוד, פה המרשה בכמה מילים אומר דבר רעיון גדול שנראה אותו אחר מכן בהרחבה ברמב"ם. נאמר לשני בעלי הדין שכל אחד מהם יתרצה בו לפני משורת הדין. אומרים לשני בעלי הדינים שרבים בפני השופט וכל אחד עומד וצועק הדין הוא שלי. אומרים להם תנהגו לפני משורת הדין שהדבר תלוי בהם. למה? דהדיין לא יעשה לפנים משורת הדין בעל כוחם. אין כוח לשופט להכריח את האנשים לנהוג לפנים משורת הדין. הלפנים משורת הדין צריך לבוא מן האדם עצמו. אמנם אחד שואל באחד המפרשים על הבן יעקב, אומר אם יש מצווה לנהוג לפנים משורת הדין, אז אם כן היא גוף הדין, זה הופך להיות לדין. לא! זה לא הופך לדין. אם אתה תעמוד על הדין, אף אחד לא יגיד לה, לא, השופט יצטרך ללכת על פי שורת הדין. הוא לא יכול. אין מרחמים בדין. כלל אדיר במשפט.
ועכשיו נראה בדקות האחרונות, נסתכל צד על הרמב״ם. שהדברים הם נפלאים וראויים לומר אותם. יש לכם פה תרגום קצת שונה ממה שהיה לי, אנחנו נלך לרמב״ם. קודם כל, בחלק ג' פרק נון ד', שזהו הפרק האחרון של מורה נבוכים, הרמב״ם מסכם, האמת היא שהפרק הזה הוא פרק נפלא, נון ג' ונון ד' של החלק השלישי. שהרמב״ם מדבר על מה שואפים בני אדם, מה הדבר החשוב בחיים, ואז שם הוא עושה גם ניתוח מה זה חסד, מה זה משפט, מה זה צדקה, ומה זה צדק. אני לא חוזר על זה. אלא הרמב״ם מזכיר את הפסוק מתוך ירמיהו. ותראו ברמב״ם בעמוד 3, מורה נבוכים חלק ג' פרק נון ד', כמה הנביאים העבירו לנו, זה מתחיל כמה הנביאים העבירו לנו, הוא מצטט את הפסוק המפורסם מתוך ירמיהו ת'. כה אמר השם, אל יתעלל חכם בחוכמתו, ואל יתעלל הגיבור בגבורתו, אל יתעלל עשיר באושרו, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. כאן אומר הרמב״ם, אבל הפסוק לא נגמר בזה, משום שההמשך הוא, זה לא מספיק שאתה תכיר את זה, אלא ההמשך הוא לעשות, איפה הפסוק ההמשך? רק שנייה, אנחנו השמטנו את זה. הוא אומר, מכיוון שהזכרנו את הפסוק הזה ונפלאות שהוא כולל, והזכרנו את דברי החכמים, הבה נשלים את מה שהוא מכיל. כי בפסוק זה, ועבירו את תכלית הנצלת, אינו מסתפק בהסקתו יתעלה בלבד, כי אם בזאת יתעלה, הנה, יתעלל השכל וידוע אותו וקוטע את הדיבור, הוא היה אומר השכל וידוע, זה לא, הוא לא, אלא מה הוא אומר הלאה, אלא הוא אומר, בהמשך, כי אני השם עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ, כי באלף חפצתי נאום השם. אומר הרמב״ם, לא מספיק הכרת השם, אלא צריך לעשות חסד, משפט וצדקה, כי באלה חפצתי. הוא אומר ככה, מטרתו היא שיהיו מכם חסד, משפט וצדקה בארץ, באופן שהבהרנו. דהיינו, שתפקידו של האדם זה לא רק לעשות משפט, אלא גם חסד וצדקה. ולמה הוא אומר את זה? משום שהוא אומר בסוף, כל ישראל חברים, דהיינו שאנחנו צריכים להידמות לשם, ומאחר והשם נוהג לפנים משורת הדין ובמידת הרחמים, גם אנחנו צריכים לנהוג כך. כעת נראה איך הדברים מתבטאים בהלכה. רמב״ם הלכות דעות פרק א' הלכה ו'. כך למדו בפירוש מצווה הזה, מהו נקרא חנון, אף אתה יהיה חנון, מהו נקרא רחום, אף אתה יהיה רחום, מהו נקרא קדוש וכו'. כשהוא מדבר על התלמיד חכם, תראו, רמב״ם הלכות דעות פרק ה' הלכה י"ג, מסעו מתנו של חכם, תלמיד חכם באמת ובאמונה, אומר עליו לאו ועל הן הן, מדקדק על עצמו בחשבון ונותן ומוותר לאחרים. כשיקח מהן ולא ידקדק עליו. נותן מהמקח וכו'. המשך. ואם נתחייבו לו אחרים בדין, מעריך ומוכל ומלווה וכונן. זה תכונתו של אדם, הוא במשפט, הוא יכול בדין, הוא זוכה בדין, לא, אל תעמוד על משהו, אלא חונן ומוכן.
רב המלכות יסודי תורה צריך שידקדק על עצמו, לא על אחרים, ויעשה לפנים משורת הדין. רמב״ם הלכות עבדים, נפלא סוף הלכות עבדים, אנחנו ידוע מאוד. הוא אומר ככה, אבל זרו של אברהם אבינו, והם ישראל, שהשפיעו עליהם הקודש ברוך הוא תורת התורה, וציווה אותם בחוקים ובמשפטים צדיקים, רחמנים הם על הכל, וכן במידותיו של הקודש ברוך הוא, שציוונו להידמות בהם, הוא אומר, ורחמיו על כל מעשיו, וכל המרחם מרחמים עליו, שנאמר ונתן לך רחמים וריחמך וירבך. וזה הוא אומר אחרי שהוא אומר שניתן לעבוד עם עבד קטני בפרך. אל תעשה את זה, אל תרמוד על הדין, תנהג איתו לפנים משורת הדין. מן הצד האחר, בקטעים האחרים שאני הבאתי בפניהם, ובזה אני אסיים, פחות או יותר, נראה רגע במורה נבוכים חלק ג' פרק מ' א' בעמוד 2, הקטע לפני האחרון למטה. המצוות הכלולות בקבוצה השישית הם העונשים. תועלתם של עונש באופן כללי ידוע, וזכרנוע. אבל שמע את פרטי הדברים ודינו של כל עניין מפליא המופיע לגביהם. בדרך כלל נקבע עונשו של כל התוקף את זולתו שיעשה לו כאשר עשה בשווה. אם יזיק לגוף, ינזק בגופו, ואם יזיק לממון, ינזק בממונו. אבל בעל הממון, תראו, שימו לב, בעל הממון רשאי לסלוח ולמחול. רק לרוצח אין לסלוח בשום פנים, ואין לקחת ממנו כופר בגלל חומרת תקיפתו. זאת אומרת, בזה אני מסיים. הדיין והשופט, הם אינם יכולים לנהוג לפני משורת הדין. אבל האדם היחיד, גם אם זכה בדין, גם אם יש לו דין, גם אם הוא צודק, כדי להידמות, חייב לנהוג לפנים משורת הדין. זה המסר הגדול של יתרו. תדעו לכם, אתם תקבלו את התורה, אתם תקבלו את הדין. לא חרבה ירושלים, אלא משום שהעמידו את דיניהם על דין תורה, ולא נהגו לפנים משורת הדין. זה המסר של יתרו, זה המסר של רות, ובזכות המסר הזה, עשרת הדיברות נקראות על שמו. תודה רבה לפרופסור אנגלרד, להתראות.